שלום וברוכים הבאים. מדריך לעיצוב מוצר באתר אליצ'י מתנות עם תמונה. בואו ניכנס לאתר. זה האתר שלנו. יש לנו כאן אפשרות להיכנס לכל אחד מהקטגוריות של המוצרים, ויש אפשרות גם כן לבחור מוצר מתוך דף הבית. בואו נבחר מוצר מסוים. נבחר ספל עם תמונה. אז זה המוצר שלנו, ככה הוא נראה כשהוא מודפס. יש פה דוגמאות נוספות שאפשר לראות, אבל עכשיו בואו נעשה עיצוב שלנו. נלחץ על התחיל לעצב מוצר. זו למעשה הדמיה של הספל עצמו. התמונה הזו, המסגרת הזו, משקפת את התמונה מסביב לספל, בצורה הזו. נלחץ על אוסף, ופה נגלה שיש לנו כמה אופציות. אחד זה להעלות תמונה דרך המחשב, להוסיף טקסט, הוספת תמונה מהפייסבוק, הוספת תמונה מהאינסטגרם, ועיצובים מוכנים שיש לנו. בואו נתחיל עם העלאת תמונה מהמחשב. נניח ואני בוחר את התמונה הזו, תמונה עלתה, עכשיו אני יכול לעצב אותה על גבי הספל. לפרוס אותה, להקטין, להגדיל, לסובב, לשנות כיוון בצורה הזו, להחזיר חזרה לכיוון השני, או להחזיר למצב הרגיל. כרגע נגדיל אותה בצורה הזו, אפשר גם מפה, ואפשר גם דרך העורך עצמו. פשוט להשתמש בחצים. אז זו אופציה אחת. כמובן שניתן להוסיף טקסט על התמונה עצמה. מזל טוב. הנה הטקסט שלנו. ברגע שלחצתי על הטקסט, הוא נותן לי את האופציות של להגדיל, להקטין. אפשר לשנות פה את הצבע בצורה הזאת. נניח ונבחר את הצבע הזה. נלחץ על אוקיי. והנה הוא השתנה. יש אפשרות לשנות את הפונט. יש אפשרות למרכז, לאמצע, לצד, לעשות בולד, לעשות את זה יותר עבה, להוסיף קו תחתון, טקסט מעוגל. זה אותו למצב הקודם. יש פה עוד כל מיני אופציות, גם שוב להפוך, לשנות, כל מיני אופציות נוספות. פעם בואו ננסה עכשיו להעלות תמונה דרך, נוריד את התמונה הזו, ונעלה תמונה דרך האינסטגרם. אז יש לנו פה את התמונות שיש לנו באינסטגרם שלנו, ואפשרות גם כן להעלות תמונה דרך הפיד. די פשוט, נגיד ובחרנו את התמונה הזו. התמונה הזו באה ישירות עכשיו מהאינסטגרם שלנו. הנה התמונה עלתה, גם שוב אפשר להגדיל, להקטין, לשנות לאיזושהי צורה שאנחנו נרצה. האופציה הנוספת שיש לנו זה להעלות תמונה דרך הפייסבוק, זה על אותו עיקרון של אינסטגרם. והאופציה הנוספת זה לבחור עיצוב שהוא מוכן מהקטלוג עיצובים שלנו. נגלול עם העכבר, נניח ושאנחנו רוצים את העיצוב הזה, אנחנו פשוט נמקם אותו במקום הנכון, ונוסיף טקסט או נוריד בהתאם לצורך שלנו. כמובן שאפשר למקם בכל מקום שאנחנו רוצים את הטקסט או לוותר עליו. ככה למעשה מעצבים את המוצר. בואו נעשה את זה שוב. ניקח תמונה מהמחשב. הנה התמונה שלנו. נוסיף לטקסט.
נשים הפעם את הטקסט בצד הזה. נשנה לו את הצבע לצבע קצת יותר קשור לתמונה. נניח ושנבחר את הצבע הזה. יש לי פה אפשרות לשנות את הזווית, להגדיל ולהקטין. אני רוצה אותו בצורה הזו. בוא ניתן איזה בולד קטן. אחלה. ברגע שסיימנו לעצב, אנחנו יכולים להוריד את העיצוב למחשב, להדפיס אותו, לשמור אותו. כרגע אנחנו נעשה שמור עיצוב. ברגע שעשינו שמור עיצוב, אם שמתם לב, התמונה של המוצר השתנתה. זה בעצם המוצר שאנחנו הולכים לרכוש. כרגע, אחרי שסיימנו לעצב, נלחץ על, אחרי זה יחזור, נלחץ על אוסף לסל. אנחנו כאן רואים שהמוצר נוסף לסל הקניות שלנו. אפשר להמשיך בקניות נוספות באתר, או פשוט לסיים את העסקה. כרגע נלחץ על הצג סל קניות, ופה אנחנו נראה בקטן את המוצר שלנו. תמיד אפשר ללחוץ, כל עוד לא ביצענו את התשלום, ללחוץ על המוצר עצמו ולגשת בחזרה לעיצוב. ואם סיימנו ואנחנו בטוחים שזה מה שאנחנו רוצים, אנחנו נלחץ על המשך לתשלום, ובעצם נסיים את הרכישה שלנו. נמלא את כל הפרטים, לשלוח, אפשר לשלם בפייפל או באשראי טלפוני. עד כאן מדריך לעיצוב מוצר באתר הליצ'י מתנות עם תמונה. שיהיה לכם בהצלחה וקנייה מהנה.